אתה? כן. כן. המפגרת הזאת של הודיה. מה? אתה יפה? לא. אתמול הוא מתקשר לנו אתה לא יפה. בלילה, שי. אותי. אנחנו רעבים, מה? אין לנו מה לאכול, אין לנו זה. אתה כן? לא, אתה לא. הודיה, הם חזרו? כן. כן? כן. אבל יש לו צווי קנייה של 350 ואמא שלך נתנה לו. תגיד להם ביי. זה, אני לא מאמין לו לגרוש מה שהוא מדבר שי. למה הוא ביי? מבקש מכולם, יש לו עקוב, הוא מבקש מכולם. בקיצור, הלכתי... שהוא זרק את המסכן. למה ביי? הבאתי להם דגים ואורז וקציצות וזה ושתייה. הוא עוד חוזר אל הסמרטוט הזה. תגיד להם היי. איך שהגענו לבית, תגיד להם ביי. הגענו לבית, הוא מתקשר לרועי. בבקשה, תבוא תיקח. תגיד להם ביי. כל האוכל שהבאת, איפה? נכון אתה מכוער? אתה הוא מתקשר, חתיך. הוא לא עונה.